ברוכים הבאים לשער הסקרנות. כאן בודקים לא רק מי אנחנו, אלא מה מסקרן אותנו לגלות אחד על השני. קחו את הפתקים שהבאתם מהחדרים הקודמים ושימו אותם על הקשת העליונה. כל פתק הוא משהו שגרם לכם לחשוב, רגע, זה מעניין. בא לי להבין עוד, אחר כך מתחיל משחק הקו. בכל סבב יופיע משפט, ואתם ממקמים את עצמכם על הקו לפי מה שמרגיש לכם נכון. אפשר בקצה, באמצע או בערך. החיים לא תמיד עובדים בשחור ולבן. כדי שזה יזרום, בחרו מובילת סקרנות. מי שיש לו או ליום הולדת הכי קרוב מתחילים התפקיד פשוט, ללחוץ על הסבב הבא, להזמין 2 עד 3 משתתפים לשתף במשפט קצר, ולעזור לקבוצה לא להיתקע. אחרי 2 סבבים מחליפים מוביל. יש לכם בערך 10 דקות. אין כאן ניצחון, רק הזדמנות לגלות משהו מעניין על מי שאיתכם בחדר. יעלה, פתקים על הקשת, ומתחילים.